אנחנו נראה כאן שאין צורך לפחד להתמודד, גם אם מאיימים עליכם שיזמינו משטרה, אם אתם יודעים שהכל בסדר אצלכם ולא עשיתם שום בעיה, אין צורך לפחד. אני מיסיונר! שמעת? מה זה? פתאום אחד שאתה מדבר עם הילדים שלנו. בוא תזמין עכשיו ניידת. עכשיו אני מזדן, אחרי נחת. יאללה, עשה, אותך צריך לראות. עכשיו בסדר, בסדר. אתם הבעייתיים, לא הילדים הקטנים, אתם הבעייתיים. אין בעיה. תזמין ניידת, ודאי. אותך חיפשתי. בסדר, מצוין. אותך חיפשתי. שידעו מי הבעיה, הילדים הקטנים האלה הם סך הכל שליחים שלכם. יש פה ברחוב גון הירדן. בואו, בואו לפה, אותך חיפשתי. בדיוק אותך חיפשתי. אותך בדיוק חיפשתי, אותך. אתם הבעייתיים, לא הילדים הקטנים. לא אלה שזרקו על היוונים, אתה. תקשיב. אתה שאומר לא לדבר עם אנשים, מה אתה מפחד? אתה מייצר תוכן רע. איזה תוכן רע ייצרתי? איזה תוכן רע ייצרתי? באותו רגע ששלוף. המילה לא נכונה לבן אדם הלא נכון. איזה מילה לא נכונה? מה אתה פוחד? לשמוע דעה? למה אני מתקיף מישהו? אנשים זרקו עליי, זרקו עליי, הם פונים אליי. אז תתקדם, אל תתקדם. אני מוקלט אחי, ילדים פונים אליי, אני לא פונה לאנשים. ברור שאני מקליט, שיהיה עדות. איזה עדות? איזה עדות? אתה מנסה להוכיח כל דבר, אתה מנסה להוכיח. להוכיח, ודאי, להיות יציב בדעתך. להיות יציב בדעתך שאף אחד לא ינער אותך, שאף אחד לא יזיז אותך מהאמת. שאף אחד לא יזיז אותך מהאמת, אפילו העמלק הכי גדול לא יצליח. אתה רואה, אתה פונה לילדים, אתה מייצר תוכן לא נכון? האמת זה שיחה, אחי. שיחה רדודה, בן אדם בגיל שלך כבר היה יכול להיות מלך. אני בגיל שלך, אחי. אני בגיל שלך. אתה משדר לי משהו. מה זה מלך? מלך מהבחינה הזאת. מלך מהבחינה הזאת שאתה יודע להתמודד. מלך מהבחינה הזאת שאתה לא מפחד לבדוק. מלך מהבחינה הזאת שאתה יודע להוכיח את האמת. מלך מהבחינה הזאת שאתה לא בא בהצהרות שווא. פשוט מאוד. יש פה... למרות, אני לא כופר אחי. להוכיח, ברור. יש פה מציאות. המציאות פה מוגדרת בחוקים שלא אנחנו קבענו אותם. אז מי קבע? אתה איתי? אף אחד לא קבע אותם. ריבונו של עולם. למה? כי אנחנו לא יכולים. אף בן אדם לא יכול לקבוע חוק כחוק טבע. אתה איתי? אתה יכול לקבוע חוק טבע? לא. יש משהו מעלינו שקבע את חוקי הטבע וזה לא אנחנו. זה לא מי בכלל, זה מה. אתה מנסה להפוך אנשים להיות כמובן. אני מנסה, אתה שאלת אותי שאלה. לא, שואל שאלה. אתה שאלת אותי שאלה. אתה רוצה לשמוע תשובה או שאתה שואל בשביל להגיד לי, או שאתה שואל בשביל להגיד לי שאני מנסה לשכנע אנשים. אתה שאלת אותי את השאלה. נכון? אז תצפה לשמוע תשובה. יש פה חוקי מציאות, או שאתה לא רוצה לשמוע תשובה, זכותך, אתה לא חייב. אז אני יודע איך להתייחס אליך. אני יודע איך להתייחס אליך, שאתה שואל סתם, אני פשוט לא אתייחס אליך. אתה רוצה שאני אתייחס אליך? למה אתה מקליט? אני שואל שאלה. למה? כי זה חשוב. למה זה חשוב? זה חשוב שידעו שפה בגנים ובבתי ספר איך מתנהגים, יכניסו לפה אנשים שיבדקו, כי זה לא הבעיה של הילדים. הבעיה מתחילה בזה. מה קשור ההקלטה? הוא הם הבעיה. מה קשור ההקלטה? יראו עם מה יש להתמודד פה. למה צריך להתמודד? למה? כי מגדלים ילדים להיות פושעים, לזרוק אבנים, להרוג חיות, לפצוע אנשים. אתה לא רוצה שזה... זה פשע, מה זה פה חמאס? מה זה פה עזה? מה זה פה עזה? למה? מה? בן אדם רגיל. אם היית יודע להתמודד, אם לא היית בנוי על אמונות שווא והבלים, היית פתוח להתמודד. היית פתוח להוכיח את האמת, מה אתה פוחד? הילדים קטנים לא מבין, הוא בן אדם רגיל אחי. פשוט הלבוש שלו, זה לא... איפה הוא נעלם? ההוא שרצה להזמין משטרה, פתאום נעלם. רוצה לראות אחי, מה יצא לו מכל הסיפור הזה. מה שיוצא לו, זה מה שאתה עושה. אתה עומד עבדו, הוא מבין פה ילדים, זה מה שהוא רוצה. אני רוצה חוכמת חיים, אבל אם זה יוצא ככה, ישתבח שמו. אם אף אחד לא ידבר איתי, אני לא אדבר עם אנשים. אין לי פה מגמה לבוא ולשבת לשכנע. פשוט מאוד יצא ככה. מה פתאום? כותנה זה הדבר הכי טבעי בעולם. כותנה אחי, תחשוב שנייה אחת. כותנה נראית כמו צמר. ואתה אומר, הצמר מחסה לבעלי חיים את כל הגוף. אתה בבת אחת אומר, רגע, אני יכול לקבל שריטות, האור שלי רגיש. אין לך פה אור של פיל. כל דבר חוקי הטבע, לא אני קבעתי את חוקי הטבע, רק ריבונו של עולם יכל לקבוע את חוקי הטבע, ומחוקי הטבע אני לומד את התורה. תורה שבעל פה. את התורה שבעל פה. הוא בן אדם רגיל אחי.
את התורה שבעל פה אני לומד מחוקי הטבע. את התורה שבעל פה אני לומד מהחוקים שרק אלוהים יכל לקבוע. אני רק רוצה להגיד שאיזה יום אחד אחי אתה סתם תזרוד תטריד ילד קטן בסוף. מה זה תטריד? מה זה תטריד אחי? אני לא פונה לאנשים, וגם אם אני פונה, אם אתה רוצה לנהל איתי שיחה אני אנהל איתך. אתה לא רוצה? אתה בשני אחת אומר לי לא רוצה ונגמר הסיפור. אז ראינו כאן שאין צורך לפחד להתמודד, גם אם מאיימים עליכם שיזמינו משטרה, אם אתם יודעים שהכל בסדר אצלכם ולא עשיתם שום בעיה, אין צורך לפחד. הצגתי לכם איך אני הגבתי, במידה ויש לכם רעיונות, איך אתם הייתם מגיבים על המקרה המוזר הזה, מה אני אשמח לשמוע בתגובות למטה. אז להתראות בינתיים. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם מניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.